כן. 10 בבוקר של לוס אנג'לס, 13:00 של ניו יורק, ו8 בערב בארץ הקודש, היפה והטובה שלנו, ואנחנו מדברים ישראלית על יפו יל, בטיימינג מדויק לדבר עם איש, חשבתי איש דעת, איש רוח, אחרי זה אמרתי לא, הוא פשוט משורר וסופר, הוא כותב, הוא אלוף העולם במילים, איזה כיף זה להשתמש במילים בכזאת עוצמה. אז שלום ובוקר טוב גם לך, אי שם מרחבי הגלובוס. שלום. הסופר והמשורר, ותכף נבין מה מסתתר מאחורי שתי המילים המאוד מחייבות האלה. מה שלומך הבוקר? מצוין, מצוין. בארץ לא כל כך אומרים, thank you for having me. יש, תודה שהזמנת. אז בארצות הברית, נכון? בארצות הברית זה מקובל, אז תודה שהזמנת אותי. יש משפטי נימוס, זה כמו שהבוקר עזרתי לחברה לתרגם פלייר ובאנגלית כותבים, we will wait for you, או נמתין לכם, או נחכה לכם, אז אנחנו רוצים להיות מחכים לכם, אמרתי לא, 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 תורידי את זה. יש משפטים שאין מה לעשות, שהם זה. אז תודה רבה שאתה איתי, ואיזה כיף שנענית לבקשתי. תראו את הטיימינג, תשימו לב, גם בארץ, כי הרגלנו ביוני, מ-day one, בגלל שאני ילדה של משרד החינוך וההורים שלי, אנשי חינוך, היה פרויקט במשפחה של שבוע הספר. זה היה וואו. היינו מתארגנים לזה, חוסכים לזה, כל ילדה, כל אחת הייתה יכולה לבחור ספר אחד או שניים, כאילו זה היה פרויקט שבוע הספר. לא כך מוצאת אותו פה. זה יום הולדת? שבוע הספר זה יום הולדת לסופרים ולמשוררים ולכותבים? זה חגיגה אמיתית? חגיגה גם למולות. אנחנו מוכרים ספרים, הרבה פעמים קונים ספרים ולא קוראים, אבל האמת של הספרות, בעיניי, זה תקשורת הכי אינטימית בעולם, על הדברים הכי כמוסים שלנו, בין זרים גמורים שמבינים אחד את השני. אז כשזה מגיע מתחת למנורת קריאה, או במטרו, או באוטובוס, או איפה שלא יהיה, זה הקסם הגדול, ככה שזה מגיע מכאן לכאן. אבל זה באמת... אז לא יש, ש... יש מסיבה גדולה של מולות ומבצעים וכל זה, ופעם הייתי שם, פעם חתמתי וככה הייתי נרגש מאוד, הבנתי שהעבודה שלי זה לכתוב טוב ולא להסתיר את העבודה. אני לא יוצא מגדרי, שבוע הספר. אמרתי, שבוע הספר, יש הנחה, אין הספרים. כן. זהו, אז זה... כן, אבל זה... איך גילית אבל? קודם כל, שאתה יודע לך שזה משהו כל כך אמיתי, אם אתה לא כותב משהו בדיוני או ממציא משהו, למרות שגם שאתה ממציא, אתה שם את עצמך בפנים, זה באמת חשיפה מאוד אינטימית. הכותב ממש שם את הקרביים שלו, היא באמת עם אנשים שהוא לא מכיר, פותח. זו חשיפה. כן, זו חשיפה, זו דרך, זה חלק מהדרך, מתישהו... בן אדם לומד מה הערוצים של הנשמה שלו, איך הנשמה שלו מדברת עם העולם. אז יש כאלה שיש להם תוכנית רדיו, ויש כאלה שהם ציירים, ויש כאלה שהם עופים את הלחמים הכי טובים שהם יכולים, וזו הנשמה שלהם ככה נותנת לעולם. ואצלי אני הבנתי עם הזמן שהכתיבה, היו לי קריירות אחרות, הייתי איש קבע, קצין, ביחידה מובחרת אפילו, אימנתי ועשיתי גם דברים באקדמיה, ובמתישהו הבנתי שזאת המתנה שלי. איך הבנת? כי מה, כי כתבת דברים ואנשים הרעיפו עליך, איך הבנת שזה הייעוד שלך, שזאת הנשמה שלך? אני חושב שיש מה שנקרא, מה שאני קורא לו תחושת הנכון. ואתה עושה דברים שהם דברים סופר נחשבים, הייתי ככה בדוקטורט בפריז, סוציולוגיה של הליטרטור, סוציולוגיה של הספרות, והייתי בדרך להיות סוציולוג, כנראה שהנשמה שלי לא, אמרה לי, התוכנית הגדולה שלך, יש איזו תוכנית, זה לא שם. אז היה קיר, היה אין כניסה, היה קשיים, והקשיים האלה שככה מאוד ציערו אותי נורא, הייתי שנתיים והייתה שם איזו בעיה של מלגה לשנה השלישית וכל... ואיכשהו הקשיים האלה מכוונים אותנו לא לקל, אלא לנכון. ועכשיו אני מרגיש באמת שהכתיבה זה הדבר, ואני רוצה לקרוא ברשותך שיר בדיוק על הדבר הזה, שאלה. שיר שעונה על השאלה למה באנו לעשות.
וכבר דיברנו על מה באנו לעשות פה, נתינה מהמתנות שלנו. את רוצה שאני אשתף מסך? שיראו את ה... אתה יכול גם להקריא לנו, אני אלופת העולם בלהקריא, אני כל כך אוהבת לשמוע ככה. אתה יכול, איך אני עושה לשתף מסך עכשיו? מתוך דיו מרחקים, בוא נראה, אני חושב שאת צריכה לתת לי אישור, אבל אפשר בקריאה, יש ספר. אם תתני לי אישור, אני יכול לשתף, אבל אפשר גם בהמשך. ברכות שחר, שלא הלא, שכן הכן, שכן היש, שלא האין, שאדע להיות ושאדע להזדקן, שאוהב, שאוהב, שאשתוקק לחזות בראי, זורח אל שמם, שעזרה לאור את מתנותיי, שלא רק לי, אחיה לי את חיי. זה ברכות שחר, שעזרה לאור את מתנותיי, שלא רק לי אחיה לי את חיי, זה מה שאת עושה גם. וזה כל מי שבמקום הנכון שלו עושה. אני שומע את המשפט הזה מאנשים שמגיעים לאיזושהי נקודה, אומרים, היום אני עושה משהו, היום אני מפזר את האור שלי, היום הגעתי למקום שאני מחלק את המתנות שלי. כאילו, אתה צריך להגיע לאיזושהי רמה, אבל לאיזשהו... צריך להתפתח בשביל זה, צריך לגדול בשביל להבין את זה. כן, ואצלי הכתיבה, אני חושב, צריך להתבשל ולהגיע כדי באמת לתת את המתנות שלך, את האור שלך, זה לא בן רגע, וזה עניין של הבנה רוחנית, אבל גם עניין של טכניקה. איך כותבים, איך מוחקים, איך מוציאים לאור, יש עולם שלם, ובשביל או בשבילי הרוח האלה, צריך להכניס גם את הידיים לבוץ, לעולם האמיתי, לענות לוואטסאפ שמגיע מאיטליה, מה אתה אומר, אני מזמינה אותך לזה, לתוכנית. אז כל זה ביחד מגיע, בונה את הדבר הזה, ואני חושב שאצלי, שני הספרים האלה של השירה מהעשור האחרון, עכשיו הנסיעה, יום מרחקים, זה חלק מתהליך התפתחותי, זה לא רק משקף, הכתיבה לא רק משקפת, אלא היא גם חלק מהתהליך, וכתבו במקור ראשון על הספרים האלה, בילה בן אליהו, חוקרת ידועה עם פרסים והכל, כתבה ספרים מלווי חיים, ויכול להיות שספרים מלווי חיים, כי הם נכתבו ממקום של באמת חיפוש אישי, וזה לא סתם חיפוש אישי, גיל 40, השמיים קורסים מעליי, הכל נופל, הדוקטורט מתפרק, יחסים שבדרך לחופה כנראה, מתפרקים, עוד עניינים אחרים, ממש, כאילו העולם אומר, אתה לא במסלול הנכון. משבר גיל 40 בא בבום. משבר גיל 40 על טוסטוס, ואז עם הטוסטוס בבן יהודה, אני חונה שם באיסטה וקונה כרטיס להודו, מתנה ליום הולדת 40, וחשבתי שאני הולך לכתוב רומן, אבל אני באמת יצאתי לאיזה דרך גדולה של התפתחות, הרומן עוד לא קרה, אבל הלכתי לכיוון השירה, ובשנים האחרונות פרסמתי את שני הספרים האלה, חשבתי שבאתי מהאקדמיה, חשבתי שאני מדבר עם המבקרים, שאני כותב ספר כדי שאני אקבל איזה רשימת ביקורת טובה, ואז הגיעו הקוראים, ואנשים ככה מספרים שהם לוקחים את השירים, אני אקרא שיר אחד ספציפי, שאנשים שמים אותו בארנק, על מראות, על חלונות, קעקועים, אפילו מישהי שהלכה לעולמה ביקשה לחקוק, על קברה, הולחן וצריך לצאת בקרוב, אז אני אקרא פשוט חושב. איך אתה מקריא אותו? מה אתה אומר על מין כזאת יצירה שהופכת להיות מאסטרפיסט? כאילו, מה היה שם שהפך אותה לכזו? תראי, הייתה גדולה אדירה, סתם לא גדולה אדירה, היו פתקים, זה היה פתק כזה, בתוך ערימה של פתקים, ולא היה לי מושג. שדווקא כמה שורות האלה יגיעו, לא רק זה מגיע, יש עוד מעט שיר, אז אחת לתקופה זה מתוך זה, מתוך הספר הזה, ויש שיר מתוך הספר הזה, שבשורה
ביום ראשון יש ריליז של שיר אריאל זילבר, שיר מקסים, אודי תורג'מן הלחין, אולי אנחנו נדבר על זה, אבל בכל זאת על הדרך ההתפתחותית שבן אדם עושה עם עצמו וכותב ככה, סגור, אני קרוב אל עצמי, ואחרי זה קורים דברים, אז אני אחראי על הכתיבה. אחרי זה זה הופך להיות שיר של כל העולם, כאילו זהו, זה כבר לא שלך, זה כבר כולה, זה אולם. כן, כן, יש שיר של זוהר גוב, אבל שיר פרטי, איך כתבתי שיר פרטי ויצא אל העולם. אז נקרא זה שיר קצרצ'יק, עוד פעם, מעכשיו הנסיעה, אחת לתקופה. אחת לתקופה, מכה בסופה. עוקרת קיראי ענפים עייפים, ואני בסופה כמו חיה שסופה, מתבונן בנדחי ענפי השפופים. וספגתי סופות, ונותרתי אני, ואפילו יותר בזכות מה שהלך. גם הפחד עבד וגדל אמוני בעצמי ובאל ובמה שישלח. אתה יודע, יש טקסטים שצריך לקרוא אותם יותר מפעם אחת. את רוצה לקרוא אותם? אפשר אחר כך עוד פעם אם את רוצה, אחת לתקופה. הקטע של המילים שנחקקות לי, כמו מראה לי בעיניים, אני טיפוס מאוד ויזואלי. בן אדם שנכנס פנימה, מוותר על מותרות, מוותר על זה, נהיה אני, נהיה זה, נהיה עם עצמו, אבל יותר מגיע לנקודה שלו עם האלוהות, עם השכינה, עם התודעה. כאילו, ככל שאתה מתכנס, אתה מוצא את עצמך יותר. כן, כן, כן. יש לי, מה שאת מתארת ככה מהניסיון שלך, ואני שם לב ככה שיש לך מין רגישות כזאת לדרך פנימה, למסע, לא רק המסע הגיאוגרפי, למסע לאן, לאיזשהו גרעין פנימי של אמת, ששם יש שקט, ששם השטויות, לא, החולף לא מזיז אותך ככה. אין שם רעשי רקע, אין שם דברים, כשאתה אומרת תהיה מאושר, תהיה שמח, אתה יודע, זה נשמע לי כאילו כלום. אני חושבת שככל שאני נכנס יותר פנימה, יש לאושר, למילה אושר, משמעות אחרת. גם למילה חופש יש משמעות אחרת. אתה חופשי, אתה חופשי מהחופש של הבפנוכו, אתה אדם חופשי. כן. אני לא מעניין אותך מי אומר, על מה אומר, כמה אומר, אתה כבר לא שם. זה מדהים. ואז מה שאתה משדר לעולם הופך להיות יותר אמיתי ויותר זך, ואז פתאום העולם גם מגיע. יש לי שיר כזה שנקרא אל עצמי. יש פה מסעות, עכשיו הנסיעה עד יום מרחקים, אבל המסע הוא בעצם, הוא עבר בהודו, בוליביה, קנדה, ניקרגואה, ברזיל, הוא עבר. אבל המסע הפנימי, זה המסע האמיתי, אל עצמי. לך לך אל עצמך, אל כל ארץ שתבחר, והתפשט מאנשים ומקומות, והתקלף מאור ישן שהתקשה, וסוף במדורה להיפרע מזעמי רעב ופחד. לך לך אל עצמך, אל כל ארץ שתבחר, ורחץ את התומעה שאחזה בעצמות. הסר וקלוף כל מה שנאסף בך ולא ממך. לך לך אל עצמך. אל כל ארץ שתבחר, קבץ כפיסים ורסיסים מבין טילי ההריסות, וטפס על צל ההר בכל ארץ שתבחר, והתכנס בשקט הסמיך כמו מומיה חיה. יום אחד תשמע בעיתות רפות מתוכך, פסיגי חיים עוד התעקשו לנבוט, מזרע שקפה בך מתחת לקליפות. I love it, I love it. לזה התכוונת? כן, כן, תקשיב. זה, טוב, אני לא דוגמה, אני חובבת מושבת של, אני חושבת שמילים זה כמו שיש לאומן את פלטת הצבעים שלו, עכשיו חזרתי ממקסיקו, ועמדתי שם מול השקיעות והסתכלתי ואמרתי, אלוהים, מאיפה הצבעים האלה? כאילו איך יום אחד זה כתום צהוב, יום אחד זה ורוד, כאילו מאיפה? ואני מסתכלת על הצבעים של האומנות, ואני מסתכלת על המילים של אנשים כמותך, שמכניסים להם כל כך הרבה צבע ועומק, ואני אומרת, יאללה, זה באמת meant to be, לא יכולת לעשות שום דבר אחר בחיים חוץ מזה. אולי עוד כמה דברים, אבל כדאי
וטוב שאתה עושה את זה, לא? זה נכון, זה נכון, זה נכון, וזה מחירים, כי הרבה יותר קל להיות באקדמיה או בצבא קבע, שיפוצים, כל זה אני הייתי, מאשר להגיד, אוקיי, אני כותב, ובואו נראה איך בונים מזה חיים. ועכשיו אני מעביר סדנאות, יש לי קהילה ממש של כותבים מדהימים, אז אני חושב שפשוט צריך להאמין במתנות, ולהחליט, אם אתה הולך עם קשב לתוכנית הגדולה של החיים, או שאתה נותן לפחד ממחסור לנהל אותך. ואני, שבאתי ממשפחה ענייה, נתמכת צעד, מרובת ילדים, פנימיות, אני חושב שאחד הדברים הגדולים שעשיתי, זה שאמרתי, אוקיי, הפחד ממחסור לא ינהל אותי. יש, אני מאמין לכל הזה שאני שומע מבפנים, ואני הולך איתו, ואני כותב על כל מה שטליה מרגישה, כי אנחנו יכולים לעשות פה תוכנית, שאת תגיד לי מה את מרגישה, ואני אמצא לך שיר, כי יש איזה משהו שאני קורא לו, קרבת תדרים בין אנשים, ובאמת, האנשים שמגיעים למשל לסדנאות, וקוראים מסוימים, אני מרגיש שזה קרבת תדרים, זה לא לכולם, איכשהו יש אנשים שהם ברשת כזאת של תדרים, אז הנהייה אחרי היופי, כמה היופי זה כמו מים לשתייה של הנפש שלנו כנראה, שלך במקסיקו, שלי בכל מיני מקומות. אני נזכר עכשיו באגם, באטיטלן, בניקרגווה, פשוט הגעתי לשם ופשוט נשאר כזה יופי, כתבתי בבוקר, בבקרים, ואז לקחתי את האוכל איתי על קייק ללב האגם, חותר לבד, ושם יופי, מרפו מעשיך השם, והנה שיר קטון, עוד פעם מיום מרחקים, ככה איכשהו, הספרים האלה לא ממשיכים אחד את השני, משלימים אחד את השני, קטן היקוי, היקוי זה שירה יפנית קצרצרה, בעיניי רבת יופי כשהיא מצליחה. ואפשר שכמו פרפר, שכל חייו נשאף אל צוף, טעיתי כל ימיי אחר רסיס של יופי זך, מחוץ להריסות. זה מה שנקרא to be, לעשות כמו ב-Waze, כאילו מחשב מסלול מחדש. כן, עם קשב לנופים יותר מלמפה. אני מקשיבה לך ואני מדמיינת כבר את ה... טוב, אנחנו נשאב למקומות מאוד, מאוד רומנטיים ספרותיים, כי אני כל כך איזה... בוא נדבר על פסגת הימים האחרונים, על פסטיבל ישראל. תן לנו ככה... פסגת השעה הזאת. השעה הזאת. עכשיו. בתיאטרון ירושלים יש ערב, ועוד ערב של פסטיבל ישראל, ששם מודה אני לפניך, יש יצירה שכתבתי והיא מוצגת. עכשיו, אני הופתעתי שפנו אליי לכתוב לפסטיבל ישראל. פנה אליי איציק ג'ולי, המנהל האמנותי של הפסטיבל, אמר לי, תשמע, אני עוקב אחריך הרבה זמן, אני מאוד אוהב את מה שאתה עושה, ואני רוצה להזמין אותך לכתוב לפסטיבל ישראל, והאתגר הוא כזה, כל אומן, הוא פנה ל-40 אומנים, עם אותו דבר, עם אותה פנייה, 40 אומנים מכל התחומים, מחול, ציור, קולנוע ועוד ועוד, עם האתגר, שזה פרויקט שנקרא קשרי רוח, מה זה קשרי רוח? אני אגיד איך הוא אמר לי, תבחר יצירה אחת מתוך 60 שנות אומנות ישראלית, כי זה 60 שנה לפסטיבל, ותכתוב בהתכתבות איתה. עכשיו, אם אומרים לך, בואי תכתבים, התכתבות עם יצירה אחת. זה כבר השמחה להזמנה, והוא ים גדול, אז הקשרי רוח הזה זה באמת, הנה, שלומי שבן גם מופיע היום, הוא התכתב עם קדישמן. מרק אליהו, ככה, אומן... מנגן, אני לא יודע איך קוראים לזה בעברית, זה אני יודע בערבית, קמנג'ה, משהו מאוד
גם הייתה לו התכתבות עם איזה מיצג אומנותי, אני חושב. אני פשוט אמרתי... הרעיון הוא מקסים של שיח מאוד יפה. כן, לאיזה יצירה היית הולכת? נגיד סתם, הנה מרק שגל, נגיד. אני רואה מרק שגל, אני לא הייתי, אני ילדה של אומנות, אני סיימתי תיכון לאומנות, אני סיימתי תואר ראשון בתולדות האומנות, אבל אני בשנים האחרונות נשאבת יותר למוזיקה. אני חושבת שמוזיקה ממיסה אותי, גם כשאני לא מבינה את השפה, הלחנים יכולים להמיס אותי. נכנסת ליכולה לעצבות. אני גם הלכתי למוזיקה. גם הלכתי למוזיקה. ואיציק אמר, נכון, אמר לי, תמחר שיר אחד. והשיר הזה, אני פשוט ככה, חשבתי על כל התרבות הגבוהה שאפשר ללכת אליה, ויצא לי לעבור גם בארץ, גם בפריז, גלריות, עניינים. אבל חזרתי לפנימיה, לכיתה ח', מסדרון, בנגיד, הדסים. פנימיית בכפר הנוער הדסים, הקבוצה של כיתה ח', שני מסדרונות, בנות, בנים, ובקצה המסדרון של הבנים, טייפ ישן שמפגיז כל בוקר במוזיקה, כשאנחנו שוטפים ככה את החדרים ואת המסדרונות, ולא מבינים בכלל למה צריך לשטוף כל יום ככה. יש ככה, דיברתי עם חבר שהייתי באותה שנה, הוא אמר לי, כנראה שרצו אז כבר להכין אותנו לצבא, והטייפ הזה, מה שהוא שידר, זה את המוזיקת הקסטות של אז. אז היה זוהר אורגוב, אני חושב שהיה בירידה כבר, העניינים שלו ככה עם חומרים שהפילו אותו. מי שהיה בעלייה זה חיים משה, אז היה ככה את כל האלבום של חיים משה, תן לה זמן ללכת, כמובן הדברים של זוהר אורגוב, היה שיר שאני זוכר אותו, רומנסרו תל אביב, שאני חושב שיום תיארלב כתב אותו, עכשיו זה הפתעה בשבילי, אבל אמרתי, אוקיי, אני הולך תן לה זמן ללכת, ולא רק תן לה זמן ללכת, אני הולך לאביו מדינה, שהוא בליבי מאמא אמא, ועוד שיר קדום כזה, שאצלי הוא חרוט, אם תרצה אני אספר לך למה, אל תירא ישראל, אל תירא ישראל. חשבתי, אז השליחני לעת זקנה, זה משהו שמתחבר לי עם אביו, דבק. כן, פה לדעתי זה רק לחן. בחרתי את השיר תן לה זמן ללכת, ואמרתי, אני הולך איתו, מין... כתבתי פואמה שבעצם מתכתבת עם הזמן, עם הילד ההוא שהייתי, עם כל הקבוצה, עם איפה האנשים עכשיו, אפילו ככה בסיום של זה, אני לא יודע אם מותר לי לשדר, אבל עכשיו, מה זה מותר לי לשדר? אסור לנו לשדר לפני הפסטיבל, אבל בסוף יש ככה איזה תיאור של כמה אנשים ש... זאת באשדוד וארז ובת ים, אנשים שהיו, ושלושה בלוס אנג'לס, וילד אחד שעוד מפזם לעצמו, הוא מדבר עם הזמן. אז פואמה של, עשרה בתים, עכשיו אני כתבתי, מי שמציג זה יקיר ססון, מוזיקאי אדיר, להקת רבע לאפריקה, אם ככה רוצים לבדוק, רוצים לשמוח להקת רבע לאפריקה, תעשו רבע לאפריקה ביוטיוב, תהביל תרבח. יש שם שיר, ככה מיליוני צפיות וזה. הוא קסם של בחור, כתב מוזיקה, עשה איזה מין רצף כזה מוזיקלי, והוא מספר, ויש שם טייפ על הבמה. עכשיו עוד נכנסים, עכשיו עוד מתיישבים שם, כי זה מתחיל ב8:30. יש עוד 6 דקות, בדרך כלל עוד קצת, אני לא יודע איפה זה בערב, אבל... יקיר ססון, תעשה את הדברים, תהיה עצמך. בוא נעשה חיבור ונביא אותו לשידור. סבבה, אחרי ה... יאללה. עכשיו הוא על הבמה, הוא מאחורי הקלעים שם, בבית התיאטרון בירושלים. מחר נעשה את זה. אז זהו, אז יצא לי פואמה כזאת שהיא קצת שירה, 10 בתים. סחטן על יקיר, סחטן איך למדת את כל 10 בתים בעל פה, אני לא זוכר את 10 בתים בעל פה. קצת שירה, קצת spoken word, גם חרוזי כזה, קצת משחקים
עם כל מיני רסיסים של זיכרונות משם, וזה נטווה, זה פשוט נטווה, ומודה אני לפניך, ואני מחכה לשמוע, יכול להיות שאני אקבל דיווחים עכשיו בוואטסאפ, יש חברים שם בקהל. איזה כיף. אז זה חיבור אחד. הטייפ בקצה המסדרון. זהו, מ-60 שנה, הטייפ בקצה המסדרון. אז זה חיבור אחד. עוד חיבור אחד יש לנו עם אריאל זילבר. וואה, כן. אריאל זילבר, אז ככה. כמה שנים שאני ברומן עם המוזיקה מאחורי הקלעים. יש סקיצות, יש אומנים הקליטו, ארז לברי הקליט מהספר, ארז לברי? הספר הזה, טוב, אני אגלה, את השיר אחת לתקופה. ברי סחרוף, שיר מפה. והכל, כל זה בתוך פרויקט של מוזיקאי אדיר, אודי טורג'מן, 30 שנה הוא עובד עם הרבה, אריאל זילבר בכלל הזמין אותו בהתחלה שלו, אמר לו בוא תנגן אצלי. אריאל זילבר היה צעיר ושוכב לו על הגב מבית על התקרה. ואודי ואני ככה עכשיו די 3 שנים בקשר ועושים שירים, ועכשיו אודי משיק מיזם מוזיקלי, שמיזם המיוחד זה מיזם לחנים. מה זה אומר? הוא ילחין. הוא הלחין טקסטים של כל מיני משוררים, גם שלי, שלי כרגע אני חושב הכי הרבה שירים, יכול להיות שאפילו רוב השירים הם שלי כרגע, והוא הזמין כל מיני אומנים, גם מבוגרי, אריק סיני, ארקדי דוכין יצא הראשון, עכשיו יוצא אריאל זילבר, ושיר, מה זהו אריאל זילבר, הוא לא בחור צעיר, 77, אבל איזה נפש צעירה, איזה שמחה, ובשבילי מי ששר שם, אני יודע, יש כאלה שאומרים ככה, כן, אריאל זילבר, הפוליטיקה, יש מי שאומר, לא, אריאל זילבר לא, בגלל הפוליטיקה, אני שומע את אריאל זילבר ששימח אותי בילדות, ומשהו, וחבל שאני לא יכול לשתף את זה פה, כי הריליס הוא ביום ראשון בשעה 10, אז יכולים לחפש, תראי ככה, למדתי קצת לעשות שיווק. תחפשו ביוטיוב, ביום ראשון, בשעה 10 ראשון ישראל. איזה. כל הקולות, אריאל זילבר. כל הקולות, אריאל זילבר. אם את רוצה, אני יכול לקרוא את הטקסט. יש הרבה אנשים שכותבים. יש הרבה אנשים שכותבים וזה נשאר במגירה. יש אנשים שכותבים והופכים את זה לספר, והספר נשאר מיותם. זאת אומרת, יש איזושהי היררכיה מאוד, ואתה מגיע למקום של איזושהי תפיחה על השכם, אתה אומר, תקשיב, אני אולי כותב את הקרביים שלי, אני אולי שם את עצמי על הנייר, אבל תראה לכמה אנשים זה מדבר, תראה בכמה זה נוגע, לא רק בזה שאנשים מתחברים ומלחינים ועל מצבה ועל טטוז וזה, אלא גם קראתי באחד הפוסטים שלך, שאפילו מחזורי סיום של בתי ספר מזמינים את הספר הזה. כן, עכשיו זה בכלל שיווק. זה מדהים. מורים לספרות שאומרים, אנחנו הכרנו משהו שיש בו ערך, ופשוט מזמינים, בדרך כלל זה הספר הזה. זה מקסים. מזמינים אותו ונותנים לכל השכבה, ומה אני אגיד? בענווה, לא תיארתי לעצמי. מחמיא, פשוט מחמיא מאוד. כן, וככה בסופי שנה, כשמגיע, נגמרת השנה, ואז ככה נכנס איזה חודש, חודשיים לקראת לפני גיוס, ופתאום אני מקבל גם תמונות ככה מאנשים ביוון, באנגליה, יושבים עם הספר, מראים, ככה, נשלחו ליחזקאל, כי זה בדרך כלל קשרים אישיים, פשוט המורים יוצרים איתי קשר בפייסבוק, אני מחבר אותם להוצאה, הוצאת פרדס, חבר'ה מקסימים יושבים בחיפה, ו... פשוט ככה הם כל כך נענים להכל, שולחים חבילה בזמן לפני הטקס. איך גדלים למקום של לקבל להגיד פרס משרד התרבות, פרס מראש הממשלה, פתאום היצירות הבייבי זה קטנים אלה שאתה מחרטט וכותב וכזה ושם את הנשמה שלך, פתאום מקבלים כזה תוקף. איך זה מרגיש? תראי, זאת, אני חושב שזה הצטברות של העשייה, וכשאני כתבתי, למשל, יש סיפור בשם מים. הוא מהספר הזה, ספר סיפורים, נקרא פיגומים. הוא נלמד בהרבה בתי ספר.
הוא הסיפור מים, זה על ניתוק של מים במשפחה, במשפחה שלי, שאני הייתי ילד. והסיפור יצא ככה, באמת קיבל איזה גדולה. הגיע, נוגע, מי שרוצה, הנה, אפשר, יש פרויקט הסיפור הקצר, אתר מקסים עם סיפורים קצרים, מים יחזקאל רחמים, אפשר לקרוא אותו שם. פרסים, עניינים, אני כתבתי את הסיפור הזה, הייתי באוניברסיטת תל אביב, היה שיעור ומשהו היקה בי שם, פתאום הרבה הבנות אחרי שנים של החיים שחיינו. אבא שלי נהרג בתאונה משונה כשאני הייתי בן 17, הייתי בי"ב, והיו כל מיני קשיים במשפחה, כלכליים, נפשיים, אבל אני ישבתי בשיעור הזה באולם בגילמן, בניין גילמן במדעי, הפקולטה למדעי הרוח באוניברסיטת תל אביב, והיכה בי סיבת המוות עוני. פתאום הבנתי איזה דבר שהוא מאוד עמוק, כמה העוני הוא פסיכולוגי וחברתי וביולוגי, סיבת המוות עוני. פשוט יצאתי מהשיעור, רצתי למעונות, עליתי במדרגות, נכנסתי, הגעתי ככה, פיניתי את השולחן שלי בבלוק צהוב, וכתבתי את הסיפור מים, וכשסיימתי לכתוב, הדפים היו רטובים מדמעות. ובן אדם עם עצמו על שולחן בלי זום, פעם, לא מחובר במעונות הסטודנטים, ואני חושב ששם האמת. האמת היא לא בפרסים, ולא, אני שמח על זה, אני, פרס ראש הממשלה הגיע בזמן שאני לא יודע אם מותר להגיד ברדיו, שהציל לי את התחת. אני הייתי כל כך למטה, ואז הגיע פרס ראש הממשלה, מישהו שם ראה ואמר, מגיע לו, או בוא נעודד אותו, ואני מקווה שככה העידוד הזה עבד. אז אני שמח על הפרסים. אבל היצירה היא ככה, זה כאילו שני ממדים אחרים. זה בין... לא קצרות ודמעות, פרס ראש הממשלה. זה ללכת בין רוח לחומר. זה אותו מסלול בין בפנים לבחוץ, בין... זה אותו... כן, כן, ובהתחלה לא ידעתי לשלב, החיים שלי התחרבנו עם הבחירה הזאת בכתיבה והדבקות הזאת בכתיבה, ומתישהו הבנתי בהודו, גם כתבתי על זה סיפור שנקרא זפת. אז אני אספר מה הסיפור. הסיפור הוא בחור צעיר, כנראה ישראלי, נפגש עם פקיר הודי, והם מדברים, על מה הם מדברים? הודו רוחנית. המשמעות של כסף. What is money? Money, הכסף הוא טוב או הכסף רע? ואז הוא אומר, אתה, כסף פצע אותך. כסף פצע אותך, איך אני יודע? פחד ממחסור, אני מזהה את זה. היחסים שלך עם כסף הם לא יחסים נכונים, יהיה טוב אם תבריא את היחסים האלה, זה סימן הפחד ממחסור, ויש עוד סימן בצד השני. מה הסימן בצד השני? זה הסימן בחסר, פחד ממחסור, הסימן באזור של שפע, חמדנות. בשני המקרים של פחד ממחסור וחמדנות, זה לא שיש לך כסף, אתה משתמש בכסף, הכסף משתמש בך דרך קומפלקסים תקועים אצלך. ואני חושב שמתישהו הבנתי, אם סיבת המוות עוני, בטח שכסף הוא דבר רע. כסף הרג את אבא שלי, כסף מחקת, דרסת המשפחה. זה לא כסף דבר רע, יחזקאל, מחסור בכסף אולי זה היה דבר רע. כן, אבל אני מדבר פה על קשר שהוא שגוי, שבן אדם מחבר ואומר, okay. כסף זה רע, אני ראיתי איך כסף מחובר לכאב, לעוול, לאי צדק, והדבר הזה ממני והלאה. ואז אתה מבין שהוא אומר, הפקיר הזה, בבא סרסוואטי, הוא אומר, money is neutral energy, אנרגיה ניטרלית, ואתה מטעין אותה איך שאתה, כסף,
יכול להשחית ולהרוג הרבה מאוד אנשים, כסף יכול לחבר אזור שלם שאין לו מים לשתייה, ואיזה חיים. אז מתישהו שניקיתי את השלילי ואמרתי אוקיי, ניטרלי ואני מטעין את זה, מה שאני עושה עכשיו עם הסדנאות שלי, אני כמובן, כרגע, כן, אבל כמובן גובה כסף על הסדנאות, אבל מה שמשמח אותי זה שאנשים משלמים בשמחה, הם רצים לשלם, אם יש תשלומים, יחזקאל, כי יש משהו שנטען מאוד חיובי, ואני אומר, אוקיי, זה בסדר גמור, דרכו של עולם, אולי עדיין יש שיערים, אבל זה הולך והופך מואר ונקי, ואז החיים משתנים. ואז אני לא במצב כזה שפרס ראש הממשלה שמגיע כשאני יושב בברזיל, ולא יודע איך אני אעבור את החודשים האלה, כי הגעתי לתחתית, וחבר מהפנימיה, מבויר, מירושלים, אורן טלקר, יקירי, אהוב ליבי, אמר לי, אני לא נותן לך ליפול, אתה תמשיך לכתוב. שלושה חודשים הוא עשה לי את הגשר הזה של לחיות. ואז הגיע פרס ראש הממשלה ואמרתי, אני לא חוזר לתחתית הזאת, וההמשך הוא כאן. ההמשך הוא כאן. אתה יודע, יחזקאל, יש את הקטע של exchange energy, של החלפת אנרגיה. זה נכון שכסף הוא רק אנרגיה, אבל אתה לא יכול, גם אנשי הרוח לא יכולים רק לתת מחינם, כי גם הפריג'ידר שלהם צריך להתמלא, הפריג'ידר פיזית והפריג'ידר הרוחני, אבל הוא צריך להתמלא. ואי אפשר לתת ללא תמורה, זאת אומרת, גם אם אתה רוצה לעמוד ולצרוך לעולם את הכישורים ואת הידע, well, זה צריך, זה חייב to take a balance, כאילו זה חייב להתאזן איכשהו. כן, כן. אז פה יש, אם את ככה אומרת חייב, אז אני יכול להזמין, אני עושה מפגש שירה, עכשיו מפגש שירה במילה אחת, פתוח בחינם ביום ראשון בשעה 8:30 שעון ישראל, אני פשוט עושה מפגש זום, אני לא יודע מי יבוא, אני יודע שנקרא שירים, אני יודע שבוגרי הסדנה הגיעו ככה קצת גם עם ספרים שלהם, עם שירים שלהם, שיהיה כיף, אז מי שרוצה בעמוד הפייסבוק שלי, כמו שאת אומרת, אי אפשר בחינם, בחינם, אבל זה נכון, זה איזה מערכת כזאת של איזון, יש את הסדנאות והרצאות שאני נותן וזה, וברוך השם. בוא ניקח כמה דקות ונדבר על הסדנאות בזום, כאילו הזום, יש כאלה שהשתמשו בזום עוד לפני הקורונה, כי העסקים שלהם היו בינלאומיים וזאת הייתה הדרך? מעט. בדיוק, והקורונה ככה פתחה את הכפר הגלובלי הזה להיות באותו, לא רק באותה עיר ולא באותו רחוב, באותו בית כולם מרגישים שהם נמצאים. יש דברים מאוד זורמים בזום, יש דברים שהם קצת תקועים, ויש אנשים שפרחו והצליחו מאוד בתקופת הזום המהוללת הזאת. איך עושים סדנת כתיבה? סדנת שירה? טוב, דבר ראשון, באמת, הזום חיבר אנשים, הכניס תרבות, הזום, לא רק הזום, התקופה הזאת של הקורונה שינתה את העולם, גם מבחינת הקשרים, גם מבחינת ה... חיבורים האלה מבית לבית, ה-self-education, ככה שמעתי שה-self-education כבר מגיע להיות תעשייה של מיליארד דולר ביום. עכשיו, אתה יודע שיש לנו חבר טוב שאמר שהמילת הגנאי הבאה, הגנאי במרכאות, שהולכת להיכנס פה זה קטע של אוטודידקט. אנשים יצטרכו להתחיל להיות אוטודידקטים, ללמוד לבד, ללמד לבחון את עצמם, לקבל את התעודה בעצמם ולשלוח אולי למעביד שנמצא אי שם, את זה שהם רק סיימו את ההרשמה, כאילו הכל הופך להיות אני עם עצמי, כבר אין איזושהי עדת המורה, המרצה, יש מלווי תהליכים, אבל אין איזה גורו כזה שכולם, אתה פשוט... יש המון מידע, יש המון מידע, יש המון ערוצים. אני פשוט ככה מזמין את ה... מזמין את המשתתפים לקבוצה סגורה, גם בזום, יש לנו קבוצה סגורה בפייסבוק, ואז הדיונים הם מאוד מאוד אינטימיים, יש התפתחות של יצירה, אני יודע שבגלל
היה, כל דבר צורכים אותו בהתחלה המון, יש אנשים שיש להם כבר רעלת זום, אבל, ואז הם אומרים לא רוצה יותר זום, אבל יש שם גם דברים ככה מאוד פשוטים ואפילו פירות רקובים וגם את הדברים הכי נעלים, ואפשר להגיד אוקיי, אחרי השנה הזאת שאני הייתי 40 שעות בזום בשבוע וגם עבדתי בזום, אני יכול לקחת לנפש שעתיים בשבוע, 4 שעות בשבוע. עכשיו סיימנו סדנה, ליטל היקרה אמרה כמה טוב שבזום, אני בבית, סוגרת את הדלתות, ילדים החוצה, משפחה החוצה, אלה השעתיים שלי, אני מתקלחת, עושה קצת מקשיבה למוזיקה, מדיטציה, פותחת, ואני מתחברת, אנחנו מדברים על כתיבה ועל נפש, ואז זה נגמר, ואז אני מתגעגעת למפגש הבא. אבל אני רואה שהתלמידים שלך כותבים מאוד יפה בסוף. התוצאות הן כאלה שזה ממש מצליח, כאילו, תן לנו, בוא נרים למישהי אולי, למישהו, לאיזה שיר ככה יפה. דיברנו על כסף, עינת ארז היא מנהלת שכר והטבות בחברת ג'ונסון אנד ג'ונסון, ובשנה האחרונה היא אימא עם חיים רגילים, ובשנה האחרונה פתאום ככה הייתה לה קריאה ליצירה. והיא החליטה לבוא ולהשתתף בסדנה, וזאת כותבת של כמה חודשים. אז עינת ארז. היי נהר אליי. היי נהר אליי, הושאי אותי על אסדת גלי מאוויים. היי רכה וארוכה כקו רקיע מתרפק על אדמה לחה נרגשת. היי לי משב רוח. ולחשי מדבר חביונך, היי כחול, מלאי סדקיי בגרגירי נשימותייך, היי זמינה אליי כאור היום, ובלילות אזעק לך ארגתי, היי אוויר בנחיריי, ואני אהיה לך בית. עינת ארז, אתה עכשיו מסיימת בוגרת של הסדנה. ממש, ממש כפיים סוערות, מאוד יפה. עוד אחד, קצר? יאללה. דפנה דרוקר, דפנה דרוקר עם הסדנה הראשונה. הסדנה הראשונה, איך היא קרתה? הרבה זמן ככה נמנעתי מסדנאות, אמרתי מה אני לא מורה, אני כותב, מה יש לי ללמד? ואז הגיעה הקורונה, בסגר הראשון של הקורונה כתבתי פוסט מהוסס. אני שוקל אוטוטו אולי לפתוח סדנת כתיבה בזום אם מישהו רוצה, היו שמונה המלצות. אני אשום ואני אוכל ותסכימו וכן. אז היו שמונה המלצים שבאו ואמרו, כן, עושים סדנה, יש כותב בשם יחי לוי שנתיים, הוא ככה מנדנד לי, מתי סדנה, מתי סדנה, מתי סדנה, כשאתה תפתח, אני ארשם, הוא נרשם, ובין השמונה האלה יש את דפנה דרוקר, היום אני יכול להגיד המשוררת דפנה דרוקר, שהיא כותבת כמה שנים, היא מתמודדת עם מניה דיפרסיה, עכשיו היא הלכה והפכה את הקושי שלה, את הבוץ שלה לאור לאחרים, היא מעבירה הרצאות, אם מישהו מעניין אותו ככה הרצאה על דרך של מתמודדת, אולי נגיש אותה אלייך, אבל עוד מעט אחרי שהספר שלה יצא, אז היא הופכת את זה לשירה, ופה יש שיר מהספר הבא שלה, שאני עורך אותו עכשיו, אנחנו ככה כבר במחצית השנייה של העריכה, זה אומר תוך כמה חודשים צפוי ספר, ופה דפנה חוזרת היום אל אשפוזים שהיא עברה באזור שנות ה-90, בתור נערה, אישה מתבגרת, ופה שיר על איך שאישה במחלקה הסגורה של איך קוראים לזה, מוסד למתמודדי נפש, או יש ככה כל מיני שמות, אבל כי היא מתמודדת בהצלחה, אז אני למדתי להגיד מתמודדים, והיא שם קשורה, קושרים אותה למיטה, והיא שומעת שם מישהו שר,
ומצטרפת לשירה, נקרא דואט, דפנה דרוקר. והייתי שם, קשורה למיטה, נערה רזה, לא יכולה להזיז יד או רגל. אז התחלתי לשיר. קולי עופף כציפור בין קירות, חלף דרך קירות. אז שמעתי קול אחר, של נער מחדר אחר, מצטרף לקולי בדואט. גופי כבול היה, אך נשמתי פה חופשייה. דפנה דרוקר. ואני טעיתי, זה לא שהיא שמעה אותו, היא התחילה לשיר, זה פשוט אומר שמה שאתה עושה, מרגיש, מדבר, יכול לחדור לאנשים בנישות שונות. זאת יכולה להיות עם שכר, וזאת עם בעיה נפשית, וזאת אימא למרובת ילדים שעוברת לעוד, וזאת כל אחד במקום שלה, ואתה יכול, כמו שמנקים, אתה זוכר שהיינו בצבא איך מנקים כלי נשק? עם החוטר הזה? החוטר, כן. פלנלית. כאילו, בדיוק, כאילו הניקוי הזה... הייתי כמעט 7 שנים בצבא, סתם ככה. לא, אני רק 2. רק. שלום הגליל. כן, מה שמעניין, שמגיעים גם אנשים שהם מתוך התמודדויות אישיות, מתוך משברים, וגם מגיעים פסיכולוגים קליניים, מטפלים באומנות, ומגיעים, וביחד במרחב הזה כרגע יש קהילה של כמה עשרות, אז יש את המפגש הזה, ואני מנסה להסביר אותו, לא יודע, יכול להיות שהנפש, הנשמה, מבקשת עוד ערוץ, שזה לא רק הערוץ הטיפולי בחדר, אני מולך, אחד מטופל, אחד מטפל, אלא דרך היצירה, ושני הצדדים מגיעים לשם ומגיעים ביחד, ואפילו בקהילה עורכים אחד את השני, קוראים את השירים אחד של השני ועורכים, יש ככה מין באמת מרחב שאני מדהים, באמת מדהים. אומר זכות, זכות, זכות גדולה. לגמרי. רוצה שיר של אדריכלית? שיר קטן של אדריכלית. בטח. אדריכלית 16 שנה עם משרד פרטי, אבל גם עושה הילינג, פתיחה בטארות, כל מיני איזונים ואנרגיות וכאלה, קוראת לעצמה מכשפה רציונלית. השם שלה, מיכל לבני, פתרונים. היא מהמחזור האחרון, פתרונים, מיכל לבני. בחלומי אתה מספר לי על ציפורים ומזוודות ומסעות בשמיים. בהקיצי אתה שותק לי מסרונים עמוסי סמלילים עם סימן קריאה או שניים, ואני מנסה להבין ולפתור, לפרש ולחקור, כאילו גם לי פתרונים כשאני פוקחת עיניים. ופה יצא מאיזה תרגיל כזה של להתכתב עם פסוק מבראשית, שבאים אל יוסף ואומרים לו, חלום חלמנו, פותר אין אותו, שר האופים, שר המשקים, אז משם היא הלכה לפתרונים. אז הנה גם אדריכלית, אם הוא מכשפה רציונלית, מיכלית. אני רוצה להגיד, שותק לי מסרונים. תקשיב, איזה משפט חזק. אתה יודע כמה... מסרונים עמוסי סמלילים עם כל ה... לא, אבל שותק, אבל ככה אמרת, שותק לי מסרונים? כן, כן, אתה שותק לי מסרונים עמוסי סמלילים. אתה מבין מה זה? אתה יודע כמה אנחנו שולחים טקסטים ביום שאמרנו כלום, אמרנו הרבה ולא אמרנו כלום, ששמנו מילים שאין בהם שום תוכן, או קיצרנו בשתי מילים דווקא דבר שהוא גדוש בתוכן, בגלל שאנחנו אנוסי רגשות לא פתחנו את זה, אז שותק לי מסרונים זה כאילו מושג, בעיניי, וואו, התאהבתי, יפה יפה. כן, ופה אני רוצה להגיד לך שהכתיבה, זה דבר ידוע שהיא עוזרת לנפש, אפילו כתיבה ככה ברצף, זה דבר שגם מטפלים בחיילים עם טראומות, ורואים שיש הבדל בין מי שכותב ללא כותב. אז שטף של מילים, מה שנקרא כתיבת רצף, מי שמכיר דרך האומן, ג'וליה קמרון, לכתוב הרבה, זה משחרר את הנפש, זה מעברר. לדעתי יש עוד שלב, עוד קומה הרבה יותר גבוהה, להגיע לדיוק כירורגי של משהו מתוך הנשמה, ואת אומרת שותק לי מסרונים, למשל,
איכשהו זה לוקח דבר מפה, ולוקח אומס מפה, ולוקח משקל מפה, ושם את זה בחוץ בעולם לשירות אנשים אחרים, ומקל, ואפשר לנשום. אני אומר לך, בזכות הספרים האלה, החיים שלי הרבה יותר נשומים. יש הרבה יותר חמצן בחיים שלי, ברוך השם. לחיי הנשימה. לחיי הנשימה, צריך לנשום. אנחנו שנייה קצת לפני סיום, אני חייבת אבל לסכם. קודם כל דיברנו על שבוע הספר, על כבוד לסופרים ומשוררים ולתת להם במה. אפשר להיות בעידן האונליין ואפשר לחזור לאופליין ואפשר להחזיק ספר אמיתי, מה שנקרא hard copy, לא חייב הכל אונליין, ולפרגן ולהרים לאותם אנשים שנותנים את הנשמה ואת הקרביים שם. דיברנו על פרסים כיפים מאוד ומחמיאים מאוד, על כל מיני אומנים שנשזרו לך לחיים ומלחינים לך את המילים, ועל הסדנאות בזום. שם יש כוכבית על כל מיני אומנים, אז גם יקיר ססון אני עובד איתו, אבל פתאום קיבלתי קשר מעובדיה חממה. עובדיה חממה של מה הוא לפי? אנא בכוח. אנא בכוח. זה שיר לפתיחת כל בוקר, יחזקאל. אחרי שאני מדליקה נרות בבוקר ומברכת אותי ואת הילדה ואת בני ישראל, זה השיר שמחבר לי את הסוף של הקפה עם תחילת יום העבודה. אנא חממה, אנא בכוח של עובדיה חממה. הלחן המדויק הזה פותח לי כנראה כל מה שבר פתיחה בצינורות של הנשימה. והוא אמר לי, הלחנתי לך שיר. אז אם את רוצה, אני אוכל לקרוא את השיר הזה לסיום, זה שיר שנקרא מורה לחיים, אבל אפשר לעשות את הסגירה. דיברנו על פסטיבל ישראל, על שבוע הספר, על פסטיבל ישראל, בוא נשלח ליקיר ססון, ככה ששם על הבמה, את כל האהבה, ובאמת, מבחינתי, הערכה ותודה שהוא עושה את זה. והמוזיקה, אז אם את רוצה ככה מורה לחיים, אני חושב שאפשר לסגור, ואז נגיד, יום ראשון ב-10 לך ולבדוק ביוטיוב כל הקולות, אריאל זילבר, ותשמחו, תשמחו, תראו, מדהים. אז מה את אומרת, מורה לחיים נקרא? מורה לחיים, ובמקום, מורה לחיים, ובמקום שהחיים אמרו לילד לא ועל ואין, הצביע המורה, תראה, הן יש ויש, הצביע והן הן. כשהעולם קרה, עכשיו תרגיש בתוך בשרך את עוצמתי להקטנה. ניגשו אל הילד ולחש, אתה מקור של אור יקר ומתנה. וברגע ששמע הילד, עכשיו תיסוג, זה לא לך, לשכמותך. שמע גם המורה, הוא מחה בלי מבוכה. תראה אותך יכול, תראה אותך עושה ומעצב את עולמך. הילד כבר רחק שנים, אך צעדיו נצרו, כן יש ומותר, ורוח גבית המתה, אתה מקור של אור יקר, מעומק הבשר, והעולם כדרכו הסכין להמיה, והנהן כמראה אל ילד נמלא אפשר, והמורה לא ידע מעולם, והמורה היה מאושר. אין גאה ממני בתור מורה, אין גאה ממני בתור מורה להקשיב לדבר כזה. איזה כיף. אשרי הזורעים וגם יקצורו, יש עמותה שנקראת אבני ראשה, שהיא בעצם מטפחת את המנהלים של בתי ספר, מלווה אותם, ובראש השנה הם ביקשו ממני לצרף את השיר לגלויה המסורתית, אז זה הגיע לכל מנהלי בתי הספר בארץ, ושוב מודה אני מאוד מאוד על הדבר הזה. וזה, אני לא יכול להשמיע סקיצות, אבל קיבלתי מעובדיה חממה שהוא עשה התאמה, ואני יכול להגיד מי שר את זה בסקיצה. אבי בניון, שהוא אח שלו, והוא גם מורה בעצמו, וזה אמור ככה גם בחודשים הקרובים. אני יושבת בלוס אנג'לס, ואתה איפשהו מתאר לך בעולם, ואני מוחאת לך כפיים סוערות, על לדבוק במטרה, לגלות את האור שלך, על לא לשמור את האור רק לעצמך, על לחלוק אותו עם העולם, על לקבל recognition מאנשים מסביבך,
על דברים איכותיים, טובים ונוגעים, תקשיב, כפיים, גם ממני. בצניעותי הרבה, גם ממני, כפיים. גדולות ורועות. תודה רבה. Thank you. גם לי. נחזור ככה לאמריקאית. Thank you for having me. לפני שאני מנפרד ממך, אני רוצה להיפרד מכל הצטופים שהיו איתנו עכשיו, ומכל רובם שלא איתנו עכשיו, שרואים אחרי זה. אני יודעת, הישראלים בעולם, כל אחד בשעה שלו ישן כאן זה. מי שמתעסק בשירה, מי שמתעסק בספרות, מי שמתעסק במילה, ורואה בשידור הזה ערך מוזמן לשתף את השידור. היה לי לעונג, אני מודה לך מאוד. ניפגש על המסך, לא על המסך, על הספר. בשמחה, ואם יש מישהו אחד או שניים, זה ממש ככה אישי, שיש לו איזו קריאה לשירה, הנשמה שלו מדברת בכתיבה, והוא רוצה להתחבר, תוך כמה ימים מתחילה סדנה חדשה, אז אפשר פשוט לפנות אליי, או בפייסבוק או דרך תליה. בדיוק ככה. שיהיה לך שבוע מקסים, תשמור עליך, אל תפסיק ליצור ולייצר ולחיי החיים הטובים. תודה רבה שהיית איתי. תודה רבה. היו שלום. ביי גייז, להתראות. ביי ביי.